חבר הכנסת דני דנון, שלום. שלום, יוני. אתה חבר בוועדת החוץ והביטחון, אתם חלק מהכישלון הזה? כולנו צריכים uh, לעשות חשבון נפש, לבדוק בדיוק מה קרה. קרה אירוע במדינת ישראל, אי אפשר להתעלם מהאירוע הזה. כרגע המשימה שלנו היא לנצח ולהשמיד את החמאס. זו המשימה. החל מראש הממשלה ועד אחרון הקצינים, וכמובן כל אנשי הציבור וההנהגה במדינת ישראל, ואנחנו נעשה את זה. אנחנו מחויבים לעשות את זה. כי אם לא נעשה את זה, יקומו עלינו. ראינו את האכזריות, את הברבריות, את הרוע המזוקק הזה, ולכן השעה כרגע היא להתאחד, להשמיד את החמאס, ואז נצטרך לעשות את החשבון נפש. אבל הזה. אתה בטח שואל את עצמך, איך נרדמנו בשמירה, איך הגענו למספרים האלו, איך הגענו לאסון הזה? זה בלתי <אז> נתפס, רואים את התמונות, רואים את הסרטונים, את התיעודים שלהם, את התיעודים שלנו, זה, זה, זה לא מתקבל על הדעת. זה בלתי נתפס. מדינת ישראל, מדינה חזקה, עם צבא. עם תקציב של 70 מיליארד שקל בשנה, מערכות ביטחון מתקדמות, אמ"ן, שבק, מוסד, והופתענו ככה. זה לא מתקבל על הדעת, אנחנו צריכים לראות איפה כשלנו, אבל עכשיו צריך ללמד לקח את האויבים, ואני לא מדבר על החמאס, החמאס נהיה חייבים לקבור אותו, אבל שהאויבים מבחוץ יסתכלו עלינו ויבינו, לא עושים ככה ליהודים. הימים שבהם רוצחים יהודים וממשיכים לחיות, נגמרו. זה מאוד מרגש לראות את התמונות של אנשי המילואים בשטח, התגייסות באמת של אחוזים שלא ראינו מעולם, וזה מובן, עם ישראל מוכן, עם ישראל מוכן לשלב הבא, אבל יש תחושה של המתנה, ובציבור יש שאלה, רגע, מה אנחנו עושים? יכול להיות ששוב העסק מתמסמס? מה אתה אומר לציבור? ההמתנה הזאת היא טובה או רעה? תראה, אדם בוער אצל כולנו. אה, יכול להיות שהיה מקום עוד במוצאי שבת כבר אה, להכות בצורה משמעותית. ברצועת עזה ובאנשי החמאס, וזה לא נעשה. אבל אני לא מוטרד מהמתי, אני מוטרד מהמה לעשות. אפשר לקחת את הזמן, להכות מהאוויר, לקטוש אותם, אבל בסוף צריך לעשות את העבודה היסודית. העבודה היסודית זה חיסול החמאס מצפון ועד דרום. זהו, מצפון ועד דרום. מה החשש שלך, שאנחנו לא הולכים לכיוון הזה? תראה, אני למוד סבבים. אני הייתי סגן שר ביטחון בצוק איתן, ופוטרתי. על רקע ביקורת שהטחתי בממשלה על הפסקת אש מול חמאס שרצו לחתום עליה. והיום אני אומר, אין סבבים, מכריעים. חייבים להכריע את החמאס. וההכרעה, המשמעות שלה, שהמחבלים של החמאס, או שהרגת אותם, או שקברת אותם במחילות, או שהם יוצאים ומרימים ידיים. זה הכרעה, ויש לצה"ל את היכולת לעשות את זה. אנחנו צריכים לזכור, עם כל הכבוד לארצות הברית ולנוספות המטוסים, mm -hmm. יש לצה"ל את היכולת ואת הכוח להכריע את החמאס, וזו השעה לעשות זאת. ואיך נראה היום שאחרי? רצועת עזה? תראה, אני, שנים שהייתי מדבר על הכרעת חמאס, אני חייב לומר באופן אישי, היו מסתכלים עליי קצת בעין עקומה. איך הוא מדבר ככה? ומי מי, מי יהיה ביום שאחרי? למי ניתן את המפתחות? והיום אני אומר לך, זה לא מעניין אותנו. אנחנו קודם כל מחרים את החמאס, לאחר מכן אני מניח שארגוני סיוע בין ייכנסו לוואקום, אנחנו לא הולכים לנהל שם את האוכלוסייה האזרחית. או"ם, עמותות בינלאומיות יבואו, יעזרו שם לאוכלוסייה האזרחית, אבל אנחנו צריכים כרגע להתמקד בחיסול החמאס, אחר כך לדאוג ליום שאחרי. אתה אומר לא לדאוג מהעובדה שיש המתנה, אבל בזירה הבינלאומית, לאומית ההמתנה פוגעת, ההמתנה פוגעת בתמיכה הבינלאומית, נראה שהתמיכה הזאת דועכת. תראה, המראות הכל כך קשים, ותראה, הציבור בישראל לא נחשף להכל. קשה, קשה לראות את הדברים ולשמוע את העדויות, וטוב שכך. אבל בעולם ראו ושמעו, ולכן המשקעים האלו לא, לא הולכים להיעלם. הזוועות האלו יישארו חקוקות ב, בעיניים ובראש של אותם אנשים בעולם. <אד> אבל אני מסכים איתך, אני מתראיין כל לילה ברשתות הזרות, ואני מזהה שכבר מתחילים לדבר איתי לא על החטופים, ולא על 1400 הקורבנות, אלא על המצוקה של רצועת עזה. ואני כל פעם צריך להזכיר להם, סליחה, יש לנו גם צרכים הומניטריים. יש לנו אה, אימהות, יש לנו ילדות, יש לנו תינוקות שבויים בידי החמאז. קודם כל תדברו איתי על הצרכים ההומניטריים שלנו, ואז אני אענה לכם על הצרכים ההומניטריים של עזה. וזה אפשרי, זה אפשרי לשנות את דעת הקהל? כלומר, כמו שאמרת, אתה שמה באולפנים, כי אתה מאמין שאפשר להעביר את המסר? אפשר, אפשר וצריך להילחם, זו מלחמה, וצריך כל יום, כל יום שהנושא הזה עולה על סדר היום, להזכיר מה קרה כאן. בלי שיזמנו שום דבר, אנחנו יצאנו מרצועת עזה לפני 18 שנה, היה פה מעשה טרור מהגדולים בהיסטוריה, שלה... בעולם. בארצות הברית, חוץ ממגדלי התאומים, לא זכור מקרה שפגעו באמריקאים, באמריקאים, לא בישראלים. בבתים פר... שלהם. פרל הרבור, שכולם יודעים מה, איך ארצות הברית הגיבה לאחר מכן. אתה יודע כמה קורבנות היו בפל ארבור? בכל נוצות המטוסים ובאזרחים שהיו שם בנמל, 2,600 קורבנות. ואיך ארה״ב הגיבה, כולם יודעים. זאת אומרת, המספר הזה והצורה שבה זה נעשה, והרצון שלהם לזעזע אותנו, זה מביא אותנו למקום שבו אנחנו חייבים, חייבים להכריע את החמאס, ואין קיצורי דרך. ואני אומר מפה לראש הממשלה ולשר הביטחון ולרמטכ"לים לשעבר גנץ ואייזנקוט, אין לכם שיקול דעת לגבי קיצורי דרך. אין חצי עבודה. אי אפשר להגיד אנחנו מטפלים באזור מסוים ומשאירים את האזור השני שמחבלי החמאס יתחבאו וירימו את הראש בעוד מספר חודשים. אין לכם את הלוקסוס הזה. עם ישראל דורש מכם הכרעה ברורה נגד האויב. איך אתה מסתכל על התמיכה האמריקאית, גם ברגשות מעורבים, כלומר, מצד אחד זה חשוב, מצד שני, יכול להיות שזה בא עם תנאים, עם דרישות. הדיווח היום מדבר על כך שאנחנו דוחים את הפעילות הקרקעית עד שיגיעו עוד כוחות מארצות הברית. זה בסדר? תראה, אסטרטגית הגיבוי הזה הוא משמעותי, בעיקר על האויבים מרחוק, שחושבים שאנחנו חלשים. הם טועים, אנחנו לא חלשים, אנחנו גם נמחק אותם. גם את חיזבאללה וגם את איראן אם הם ירימו את הראש נגדנו. אבל זה נותן מטריה. אבל אסור לנו למשכן את הביטחון שלנו בידיים של אחרים. ההחלטות צריכות להתקבל אצלנו בבית, אפשר לשתף אותם, אבל לא לקבל אישור מהם לשום דבר. לא למה עושים, לא מתי עושים ולא מתי מסיימים. ופה הדגש. גם אם הנשיא ביידן יבוא אלינו בעוד מספר שבועות ויגיד, חברים, מספיק. אם אנחנו לא השלמנו את המשימה... אנחנו לא צריכים להפסיק. לא צריך לחזור עד שלא סיימנו עם החמאס. התחלתי עם הנושא של האחריות ואני רוצה לסיים בזה. למה ראש הממשלה בנימין נתניהו לא לוקח אחריות? האחריות של נתניהו היא לנצח את המלחמה. ואם הוא לא ינצח את המלחמה, זה הכישלון הגדול ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל. עכשיו, אחורה ייבדק. כמובן שגם הוא היה שם, ראש ממשלה במשך תקופה ארוכה. כל המדיניות של הסבבים, מדיניות שאנחנו יודעים שהיא הייתה כושלת. הכל ייבדק. כרגע אבל האחריות על הכתפיים שלו היא לצאת ולנצח את החמאס. אם זה יהיה משהו חלקי, אף אחד לא יסלח לו על זה. חבר הכנסת דני דנון, חבר ועדת החוץ והביטחון, תודה רבה. תודה רבה.